שרון, ישר לילה. טוב, אני חושב שזה עליך. בשקטו של ראש הממשלה, ואני מה זה שמחה ונחרדת, שאני... סתמי את הפה, אני אומר לך, סתמי את הפה, אל תתי על הזוז אפילו. מה ראש הממשלה, אני רוצה לומר לך בשם כל נשות ישראל, שאתה גבר מאוד נאה. תודה רבה דינה, הייתי עונה לך אבל אני מעדיף להבליג. תראי דינה, תמיד אומרים שהיפות הן טיפשות, אבל במקרה שלך זה לא נכון, את טיפשה ומכוערת יחד, שזה יתרון. זה נורא מביך אותי. תודה. אדוני ראש הממשלה, בפרח שאני בחורה, בדרך כלל מאוד עדינה, מאוד מופנמת, מאוד סגורה. אני מצטערת, פשוט בלעתי פרצן של מנגו. קצת יותר ממה. אני אביא בקשת הסלע של הלב בנגמה של הגרגרת. את אישה די נוחה, את יודעת, מי שלח אותך לפה? מי? מה זה הג'ורה הזה? וחוץ מזה זה לא גרם, פשוט פיקססתי לבעלי שאני כבר מגיעה הביתה. אוי, בואי. מר שרון. כן. שאלה ראשונה, אני נוצאת לנושא המדיני. תסתמי, אני אומר, אל תגיד את הדבר הזה בכלל. רינה מצליח פשוט רצתה לבוא, ואני הסתקתי אותה במדרגות. בתור בחורה שמאלנית שמשתייכת למחנה פרס, אני רוצה דווקא להחמיא לך בימים קשים אלי. סבורתי שאתה מגלה אומץ לב וקור רוח. על זה שאתה לוקח נשימה עמוקה, ואני רוצה לומר לך, הרי, תקרא אותם! תקרא אותם בחתיכות העניות חר האלה! תקרא אותם, תיכנס באימא שלהם, כסה עליהם את התורה! מה נהיית לכננה? תירגי! הרי, רוצה לוחמה! אני אקרא אותם! דינה, תירגי! איפה אני טבעת, הרי? שתי טבעות! שם למטה, דינה, תירגי! הביטי דינה, אני יודע מה עובר עלייך! את חושבת שאני לא מבין את זה? בטח! את צודקת 100%! צריך לקרוא את האימא שלהם! לקרוא את המחתיכה, תברי! תשים לי את תפועה! לא בטרינה, כאן אתה לא זזה. מר שרון, יעבר לשאלה הבאה. בתור בחורה פמיניסטית שנשואה לחיליק, שהוא באמת הגבר הכי מטומטם בכדור הארץ, מה דעתך על האישה הטייסת הראשונה של חיל האוויר? כתומך נלהב בתנועת הפמיניזם, אני יכול לומר לך שאני בעד. כל מה שמרחיק נשים מהכבישים, זה מבורך. אני יכול ללכת, נמאס לי, אומרי! אני רוצה ללכת מכאן, מה זה הדבר הזה? אם לא היית ראש ממשלה, הייתי נוגחת לך באף. תגחי. מר שרון, בשבוע שעבר נפגשת עם נשיא צרפת, ז'אק שיריאק. איך התרשמת ממנו מהגועל הזה? אני דווקא התרשמתי שהוא אנטישמי נחמד, למרות שהוא מתקלח רק פעם בשלושה חודשים. מרחים את זה עד כאן, אגב. כן. מר שרון, אומרים עליך, ושזה דבר שקיבלנו מרינה מצליח, שכרגע לא יכול לזוז, שיש לך חוש הומור יוצא מן הכלל. האם זה נכון? החלטתי, אין אדם יעיד על עיסתו. אני סטנדאפית בשמה. שמי בדיחה שסיפר לי גנדי. פעם ערבי נופל ממגדל עזריאלי. נו? זהו, זאת הבדיחה. ונפצע ומתרסק לחלקים. יש לי עוד אחד. יש לי עוד בדיחה. תשמי. זמננו תם. חבל, זו בדיחה נהדרת של גנדי, ערבי שנופל ממגדל אייפל. תודה רבה, אדוני ראש הממשלה. חבל, יש לי עוד אחד. מרעיינת ושמרעיינת שכרגע אתה רוצה באמת לרעיין אותך. תודה רבה למר שרון, אני פשוט הייתה חוויה מיסית לרעיין אותך. אני לא יודעת איך להודות לך על הרעיון הזה. אתה יודע אולי איך מגיעים לאיילון, כי אני חייבת להגיע לרופא שיניים. יש לי ציפורן חודרנית ללסת שהגיעה מהרגל. תסתכל, כל זה פלטות של סבתא שלי עד שנמצא חניה לרכב שאני נוסעת בו. דו גלגלים, 400 גלגלים. היא מכניס לך סתירה, פוצץ לך את המוח. אומרי, קח את הגונר, תמיד את הפאבריקה. סליחה, פשוט נפללתי, אני רגילה שאומר זה מה שהיא רצה לשאול, שערערי אותה, שערערי אותה. אחי, זרקה עליי את הנעל, אני אראה לה. אני אראה לה, אני אראה לה.